זה עדי והוא עומד לנבוח על אוסטין. היי אוסטין. תנבח עליו, תכעס עליו, לא אוסטין, לא עליי. אני רוצה לשמוע אותך נובחים. אני רוצה לראות אותו משהו. נבח עדי, נבח. נבח? עדי תנבח. תנבח עדי. איפה הדבר האדום שלך אוסטין? תנבח על אוסטין. הוא מקפץ. אוי, החבל נמצא במקום עצמי. עדי, כנס לו הביצים, אוסטין, כנס לו הביצים. אתה לא נובח. עדי, אתה אמור לנבוח עליו. חכי, זה עכשיו בא. עכשיו זה בא. לא נובח, אתה נוהם. נובח, אתה נוהם. זה טוב. וואו! Take a boat.